אדריכל שרון רז, יש לו בלוג נהדר בעיניי שנקרא נטוש. אני צרכן קבוע. אחד הפרויקטים האחרונים שככה הוא היה מעורב מצד אחד, אני מצד אחר, הוא קולנוע רמה ברמת גן. עכשיו קלטתי שזה אצלי נטוש. פה היה מבנה צהלי כלשהו. אין איזו חשיבות כלשהי, היסטורית, תיעודית, שימורית, אדריכלית, אבל זה לפעמים יפה בעין. צילום פגז. הגלגול האחרון של המקום, ואני עוד הסתובבתי פה בגלגול האחרון של המקום, זה היה בסיס צבאי, חטיבת תבור של ההגנה המרחבית. פה עוד לא נכנסנו, וגם פה. ועוד משהו מתאר. טוב. אז זה נטוש קלאסי, זה נטוש במצב אותנטי לחלוטין, אותנטי אחרי שהצבא השתמש בזה אמנם, שזה כן עושים פה שינוי כל מיני עבודה, אבל שיר התעופה. בארצנו גבר על הכל האדם, על השר ברום, על השר בים, כל מפעל פה ידינו תקים, כל מפעל פה ידינו תקים. זעתנו שפוכה על שדות וקמות, לגנים מזהיבים נהפכו השממות, אך נכבושנה את כל השחקים, אך נכבושנה את כל השחקים. אין מכשול בדרכנו ברוח הקל, יעלה ונמרי ונגיע אל על, לרגלינו שטוחים עמקים, לרגלינו שטוחים עמקים. אדמה ירוקה רחוקה כחלום, מן הטחול הגבוה נשלח לך שלום, כי כבשנו את כל השחקים, כי כבשנו את כל השחקים. האדם בשמיים חופשי כציפור, אל ענן ואל כחול מעלה המזמור, והצליל יעורר מרחקים, והצליל יעורר מרחקים. תודה רבה.